חבר'ה בוקר טוב, אני רוצה קצת להמשיך וללוות את ההערכות והסקירות שהיו אתמול. נתחיל רגע עם האוזי דולר, נשלחה בערב המלצה חמה למכירה באוזי דולר, סך הכל מהלך בינתיים שעובד סביר, סך הכל שוק שקט הבוקר יחסית. <coughs> האוזי דולר היה באזור ה-9.900, הוא ירד בינתיים כ-80 פיפסים, ואנחנו נמשיך ונלווה את הטרייד הזה שאנחנו גם נמצאים בו. יורו עוזי קיבלתם גם המלצת קנייה אתמול בערב, כשהוא עוד היה ממש ממש בתחתית, מי שקיבל את הסקירה, וגם הוא ביצע פה מהלך עליות יפהפה, כאשר במהלך הסקירה היינו באזור הזה, כבר הטרייד כרגע ממשיך לעלות ועולה כמאה פיפסים למעלה. EUROWGBP עדיין תקוע ועדיין שומר על רמות הפיבונאצ'י, כשבוחנים את זה בטווח ארוך, עדיין רמת הפיבונאצ'י נשמרת, וזה באמת שאלה מה הולך להיות עם הבריטי. כאן לא נותר אלא להמתין, אני רוצה להזכיר שב-Uro GBP אני השתמשתי בחיזוק מבחינתי לאפשרות שהסטרלינג דולר ירד. סטרלינג דולר, כרגע יצאו הודעות והוא די קפץ למעלה, אני בינתיים בשלב הזה לא מתרשם, אבל אני חייב לומר שגם ציינתי את זה לא פעם, שזה צמד שאני קצת מוטרד ממנו, גם בגלל הרמה שהוא נעצר בגרף היומי. וגם בגלל העובדה שהמומנטום היומי שלו מתחיל להשתנות, אני עדיין מחזיק את הטרייד הזה, היום הוא ירד בצורה יפה בבוקר, וכרגע מגיב חזק אה, להודעות. אה, אני עדיין אה, לא מתכוון להשתלב בלונגים בצמד הזה, עדיין לא. אה, אני אמשיך ואבחן אותו. אני אמשיך ואבחן אותו. אה, הוא פשוט מדשדש תקופה ארוכה בטווח צר באזור הזה. עדיין לא החליט על כיוון, ובאמת זה שאלה. השבועי עדיין נראה תקין דווקא לירידות, ולכן השיקולים שלי בצמד הזה הם עדיין שורטים. עדיין שורטים, למרות שציינתי לא פעם שאני מוטרד מהצמד הזה, אבל עדיין השיקולים הם שורטים. יורו דולר, ניסה, עשה אתמול ניסיון אמיץ לפרוץ פה את הבנדה, כאשר ציינו את הרמה של אזור ה-550, 560, שהוא ממש ממש הגיע לשם במהלך הלילה כנראה ולא הצליח לסגור מחיר מתחת מצד שני ציינו בטווחי הביניים את המומנטום המתחזק שלו שמאוד מטריד ולמרות זאת החלטנו להשאיר את השורטים שלנו כרגע גם הצמד הזה מדשדש ואני צריך לשוב ולבחון אותו לא קורה היום משהו מיוחד בבוקר זה כרגע בשוק המטח למעט מעט התנועה בבריטי Uh, בעקבות ההודעות הוא ירד היום איזה 20-30 פיפסים, הוא עלה אותם כרגע חזרה ואני אמשיך uh, ואבחן אותו uh, כאשר כל עוד העוזי מראה פוטנציאל להמשך ירידות והעוזי ממשיך לרדת, אני לא יכול להצטרף ללונגים לא על העוזי דולר, ו uh, לא על היורו דולר ולא על הסטרלינג דולר. מבחינתי עוזי יורד, השוק יורד ואם הוא ימשיך לרדת, מתי שהוא כנראה גם הבריטי ייסחף. בגלל זה ההמלצה הייתה אתמול להתחיל להסתכל על היורו אוזי עוד הפעם, על הסטרלינג אוזי שהיורו אוזי הגיע לתחתית יפייפייה, וציינתי שהוא נראה נהדר אה, בגרף שבועי אה, לקחת אותו ללונג, והוא כרגע ממשיך לעלות, אה, כאשר ציינו שזה יקרה בעיקר בגלל חולשת האוזי אותו ניו זילנדי שאנחנו מלווים אותו, מי מוצא, מיום ראשון בלילה, נש... בערב שנשלחה הסקירה, עדיין עובד יפה. לא מי יודע מה, לא להיט, סך הכל די נבלם, המומנטום שלו חוזר לעלות, הוא לא מצליח לבצע מהלך ירידות. שורה תחתונה, הדולר לא באמת מצליח כרגע להרים את הראש, ואני שוב אצליח לבחון את זה, אבל עדיין נשאר בטריידים שלי, עדיין נשאר בסטרלינג דולר הלא מתוגבר, ביורו דולר, באוזי דולר ובקיווי דולר, אני נשאר עדיין בטריידים האלה. כאשר, ש, אני חוזר, אני אמשיך לעקוב אחרי ה-URO GBP לראות אם הוא ישמור על מחיר הבלימה, הוא עדיין שומר, זה מחיר תקין אה, ונראה, אגב, גם זה שהוא לא עולה זה בסדר, רק שלא ישבור לי מתחת לרמת הפיבונאצ'י כאשר השאיפה היא לראות אותו נבלם פה לאורך זמן, מצידי אפילו עוד יום יומיים ושהמומנטום יתחיל להתחלף, אז באמת יהיה שיקול או לונג עליו או הסטרלינג דולר שאני, שאני כבר נמצא בו, אוקיי? יורו דולר אני כרגע לא מצטרף ללונגים, אני אמשיך לנסות לתחזק את השורטים שלי uh, עדיין, כאשר אני מוטרד מהגרף בטווחי הביניים של השמונה שעות שהוא על סף איתות לונג, אני מקווה שהלונג הזה לא יצא לדרך ושהרמה הזאת שציינתי לכם אתמול בסקירה תישבר, כי היא יכולה להתחיל להעביר את הצמד הזה לטריטוריה uh, שורטית. בגרף היומי הוא עבר לטריטוריה שורטית. מה שעדיין לא קרה בסטרלינג דולר, מה שעדיין לא קרה באוזי דולר. וגם לזה אני ממתין, אוזי דולר לא רחוק מלעבור לטריטוריה שורטית ואני ממשיך לעקוב אחריו. הדולר קאד עדיין שומר יפה על התחתית שלו, עדיין, וזה טוב. מבחינתי אמרתי שלא יעלה ולא ירד, כל עוד הוא יתחיל לצבור כוח כלפי מעלה הוא עדיין לא נראה יפה, ומאוד חשוב לי הדולר קאד על מנת לקבל החלטה לגבי... האוזי דולר, מה אני ממשיך ועושה עם האוזי דולר שאנחנו מלווים אותו תקופה כל כך כל כך ארוכה. זהו כרגע, כרגע שקט, אני עדיין אה, ממשיך אה, לשמור על הטריידים שלי, אני לא משנה אותם כרגע. אה, כאמור, אה, מקווה לראות סוף סוף את היורו דולר עובר לטריטוריה שורטית מובהקת, כאשר אני מוטרד מהבלימה שלו, אני מודה. Uh, כאשר בלימה יכולה להתהפך לנו, אם הוא ימשיך וייבלם, אז גם המומנטום יכול להמשיך ולהתהפך וזה יהיה בסדר. וסטרלינג דולר, למרות מהלך העליות החד שלו היום, אני uh, ממשיך uh, להחזיק כרגע את השורטים שלי, כי הגרף השבועי עדיין נראה תקין דווקא לשורט, למרות שהמומנטום השבועי עוד לא התהפך, יש פה חד משמעי, עדיין איתו תקין. אם זה לא יאוטט, עדיין איתו תקין. זהו, אז זה הכיוונים, אני עדיין... מתביית לכיוון התחזקות הדולר, כאשר נתנו פה המלצות לכיוון היורו-עוזי, סטרלינג אוזי, סטרלינג-קיווי אה, אה, ויורו-קיווי, אה, רק בגלל שהם עובדים ביחד על בסיס היורו-עוזי, דולר קאד אני עדיין אמתין, אני עדיין אמתין, אוזי דולר אני עדיין מחזיק, ובינתיים עובדים יפה. המלצה של אתמול על האוזי דולר בסך הכל עובדת יפה. הניו uh, זילנדי דולר, אותה המלצה מפתיחת המסחר עובדת סביר, לא להיט אבל סביר, נתן אותה המלצות באזור הזה ואני כרגע ממשיך וממתין. נראה מה יהיה אחרי הצהריים ונחפש עוד סטאפים מעניינים, אבל מאוד חשוב לי לראות uh, מה יקרה בסופו של דבר עם היורו דולר. אז uh, שיהיה לכם uh, יום מסחר מוצלח.